הנושא שלנו הפעם זה הפסוק לשכנו תדרשו ובאת שמה, כלומר לבוא אל מקום השכינה בירושלים. כאן עולה השאלה ששואל הרמב״ם בספרו מורה נבוכים, מדוע נאמר בתורה 10 פעמים בספר דברים המקום אשר יוכל השם, המקום אשר יוכל השם, למה לא בפשטות ירושלים הר המוריה? אומר הרמב״ם בספרו מורה נבוכים שהמקום אשר יבחר השם הוא מקום שהוא סוד צבאי, מסיבה פשוטה. אם העמים ידעו שעם ישראל מתכונן לבוא לארץ ישראל ולבנות בירושלים את בית המקדש, שזה תכלית התורה, כך אומר, תכלית התורה, כלומר, ובמקדש מתקיימות מאות מצוות, יש 200 מצוות של המצוות שקשורות לקורבנות, לטומאה, לטהרה, יש עוד איזה 100 מצוות שקשורות לסנהדרין. אז אם עם ישראל חותר להגיע למקום המקדש שהוא תכלית התורה, אז כל העמים יאספו את כל הכוחות הצבאיים שלהם והתבצרו בירושלים ושם תהיה מלחמה חזקה, כך אומר הרמב״ם. לכן כדי לפתור את הבעיה גם התורה לפעמים מדברת בלשון נכונה מבחינה צבאית, יסוד צבאי, המקום אשר יבחר השם, ואתם עוד תדעו את המקום, חלק מכם כבר יודעים, משה רבנו וכי יהושע, ולכן כשתגיעו לשם כבר תדעו את המקום. ללמדנו שבאמת המקום הזה הוא מקום חשוב. עכשיו אם באמת זה מקום כל כך מרכזי וחשוב שזה תכלית התורה, אז יש לכבוש את המקום הזה, אפילו כפי שאומר הרמב"ם במלחמה חזקה. ולכן באמת ניצבו ישראל לקיים מצוות ירושה וישמע בארץ ישראל, וכשקרה שדוד, ככה מובא בספרי, כשדוד יצא וכובש את ארם נהריים ואת ארם צובא, אז אומרים חז"ל, דוד נסע שלא כתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה ליד פנטורים שלך לא כבשת, אתה כובש את ארם נהריים ואת ארם צובא, כלומר הפנטרים שלך, הארמון שלך, וזה גם הארמון של הקדוש ברוך הוא, את היבוסי בירושלים עוד לא כבשת, איך אתה כבר כובש את ארם נהריים ואת ארם צובא? כלומר יש מצווה מיוחדת לתורה לכבוש דווקא את ירושלים, זה הרי מקום השראת השכינה, רק אחר כך אפשר לצאת ולכבוש גם מקומות אחרים. באמת המושג הזה לשכנו תדרשו ובאת שמה, אנחנו רואים אותו איכשהו בא לידי מימוש בתקופות השונות, ננסה להביא דוגמאות. בתקופת דוד המלך, איך מתקיימת המצווה לשכנו תדרשו ובאת שמה? דוד ושמואל יושבים בניות ברמה, מסבירים לך מה זה ניות ברמה? זה בא כרמז, ניות משום נוי, ברמה, כלומר ברמתיים צופים, שהיה איפה שישב שם שמואל, ולכן הם יושבים בניות ברמה ועוסקים בנויו של עולם, מבררים איפה בדיוק המקום, ובאמת אחרי שהביאו את ספר יהושע וספרים אחרים יתרו את המקום שבו יקום המקדש. זה נקרא לשכנו תדרשו, דורשים את זה ביחד, מבררים את זה ביחד. אחר מכן דוד מקיים ובאת שמה, איך באים אל המקום, באמת היה צריך לנהל מלחמה, מלחמה חזקה. יש תיאור מיוחד בין כל התיאורים על המלחמות, איך שיואב בן צרויה עושה מלחמה חזקה על ירושלים, כתוב שדוד אומר, מי שיגע בצינור ויגיע אל תוך קומת ירושלים, פנימה הרוז שיהיה לראש ולשר, וכך שזוכה יואב, הוא מזנק ראשון אל ירושלים, ואחריו כל החיילים כובשים את העיר, ודוד נכנס לתוך ירושלים והיא הופכת לעיר דוד ולירושלים עיר המקדש. יש לנו תיאור נוסף, שמאחר שדוד כבר נמצא בתוך העיר, מנהל משא ומתן עם
עם הרבנה היבוסי, קונה את הגורן, לוקח כספים מכל ישראל, קונה את המקום, ועכשיו, הנה, יש לנו את המקום אשר יבחר השם, וכאן אפשר להתחיל לבנות את המקדש, אלא שהקדוש ברוך הוא אמר לו ששלמה המלך הוא זה שיבנה את המקדש בסיום המלחמות של דוד על ארץ ישראל מסביב. הוא אומר, יש לנו פה קיום הפסוק לשכנו תדרשו, אתה דורש, אתה שואל איפה בדיוק המקום הזה, ובסוף אתה גם בא שם, אתה בא, אתה כובש את המקום, מאתר את המקום, והתקיים הפסוק כלשונו. מסתבר שגם בדורות שלאחר מכן, ככה התקיים הפסוק, אנשי בית שני כשהגיעו, גם הם היו צריכים לדרוש למקום. המקום הרי נהרס, והיה צריך לחפש את ה... איפה בדיוק עמד הבית, אז לפי מה שמתואר במסכת זבחים, בדף סמך ב', הלכו וחפרו מהר הבית, וגילו את היסודות של הבית, גילו את מקום המזבח, קיימו את הפסוק לשכנו תדרשו. אחר כך ובאת שמה, הם בנו את המזבח, ואחרי שבנו את המזבח, הקריבו את הקורבנות במקום. ולא רק זה, הייתה שמה גם מלחמה חזקה. וגם מתואר שקודם כל הם פחדו מן האויבים, כלומר בשלב הראשון שהם היו, הם היו מספר מועט מאוד. אבל גם כשהגיע נחמיה, אז כתוב שבנו את החומות, וצרי יהודה רצו להרוס ולשרוף את ירושלים. ואחד התיאורים הוא שהאנשים, היד אחת עושה במלאכה, והשנייה מחזיקה את השלח, הם החזיקו רמחים וחרבות כדי להגן על עצמם. והוא אומר, תמיד המקדש נבנה תוך כדי מאבק ומלחמה. ושכנות ידרשו, הוא באת שמה, לבוא שמה, זה לא טיול, זה תבואו אל הארץ, באים תחת הכותרת ירושה וישיבה, שזה כולל גם מאבקים ומלחמות עם הסביבה. לא נדבר על החשמונאים, גם הם קיימו לשכנות ידרשו ובאת שמה. הם נכנסו למקדש, ראו שאין שמן, אין מנורה, והם צריכים לקבל הרבה החלטות הלכתיות. הם קבעו למשל שאפשר לקחת שפודים של ברזל ומזה לעשות את המנורה, למרות שזאת לא מנורה מזהב, בלי כפתורים ופרחים. הם היו צריכים להחליט על המזבח, שהמזבח חונן על ידי היוונים, הרסו את המזבח ובנו מזבח חדש, והיו פה הרבה החלטות הלכתיות לשכנות ידרשו. ובאת שמה שלא תדבר על המלחמה שניהלו החשמונאים ביוונים מול אימפריה שלמה, תוך סכנת נפשות גדולה, באמת נהרגו לא מעטים, כידוע גם בסוף יהודה המכבי נהרג, ויונתן נהרג, וכל האחים, אבל כך, רק שמעון היה האחרון שזכה להישאר בחיים. לשכנות ידרשו ובאת שמה, ושוב, זה דבר מורכב משני שלבים. לשכנות ידרשו לדרוש את הפסוקים, ללמוד את ההלכות, לכוון את המקום, ולאחר מכן גם להילחם עליו, כדי שעם ישראל יוכל לשכון בטח בירושלים המבוצרת, הבנויה. ואולי נסיים בסיפור אחרון שהוא גם כן מתואר בתלמוד. כתוב שהחכמים בכרם ביבנה, כשהם התאספו שם, הייתה מחלוקת גדולה. הם היו כולם תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, והייתה מחלוקת גדולה. אבל בסופו של דבר, כך כתוב, לקחו את מסכת עדויות, כך מובא במסכת ברכות בדף כ"ח, לקחו את מסכת עדויות כנושא שצריך לשנן אותו מיד ולחבר את המסכת הזאת. מה כתוב במסכת עדויות? מסתבר ששם בסוף המסכת הרבה הלכות איך מקימים מקדש בשעת חירום. לשכנו תדרשו, הבית השני חרב, והם היו צריכים עכשיו לשנן את כל ההלכות, איך בונים את הבית, אפילו בשעת חירום, את הבית השלישי. אחת ההלכות שלמדו שם למשל, שאם מגלים עצמות, אפשר לאסוף את העצמות והבית טהור. ואם צריך אפילו להקים רק מזבח בלבד, אז מקריבים, אף על פי שאין בית, מקריבים על המזבח בלבד. כלומר, מקימים אפילו
משהו ארעי, התחלתי, ורק אחר כך משלימים את המקדש, בונים את ההיכל, ואת ההלכות האלה הם קראו במסכת עדויות, קיימו את לשכנות תדרשו. איך הם קיימו לבת השם? אז יש לנו את התיאור, את אותם חכמים שמתוארים בסרט ברכות, שהיה רבי עקיבא, רבי גמליאל, רבי נזר בן עזריה, אלה עולים כולם לירושלים, הסיפור הידוע, שבאים וצופים מהר הצופים, ורואים את ההרס ואת החובה וקוראים את בגדיהם, ובאים להר הבית, ורואים שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, והם שוב קוראים ובוכים. מה אומר להם רבי עקיבא? רבי עקיבא אומר שהוא לכאורה משחק. למה הוא משחק? כבר שכתוב שרבי עקיבא היה, היה נושא כליו של בר כוכבא, הוא ידע שהנה מתוכננת כאן מלחמה נוספת, מאבק נוסף, דוגמת החשמונאים. וכמו שהחשמונאים בסופו של דבר ניצחו גם את האימפריה היוונית, זאת הייתה התקווה של רבי עקיבא ושל בר כוכבא, כשהם יצאו למרד נגד אדריאנוס, שהוא החריב את ירושלים לחלוטין ורצה לבנות במקום בית המקדש, רצה לבנות בית מקדש אלילי. לכן הם יצאו, וכשהם ראו שהעיר נחרשה, נחרשה העיר, הם ביקרו במקום, לשכנות תדרשו, ובאת שם, הם רצו לראות בעיניהם את מה שמתרחש. המרד אמנם לא זכה להצלחה, אבל לפחות הוא לימד את כל הדורות כולם. שירושלים נקנית בשני דברים, לשכנות תדרשו, יש לדרוש את הדברים, ללמוד אותם. זה לא בא בלי לימוד, זה בא לידי שהדור כולו משקיע את מחשבתו ואת לימודיו בענייני המקדש, וזה מה שגם חובת דורנו לעשות. עוד למדנו שזה בא במסירות נפש גדולה, ורק על ידי שמה שזכינו אנחנו בדורנו לראות שחיילי צה"ל נכנסו, 180 צנחנים נהרגו על המקום, מסרו את נפשם. לנו העבודה יותר קלה, יותר פשוטה, רק לממש את הדברים. ייתן השם שנזכה ללכת בעקבות הדורות הראשונים ולקיים את הפסוק בשכנות תדרשו ובאת שמה ככתבו וכלשונו, ולזכות לראות את עם ישראל חוגג בחצרות הקודש וזוכה לראות את בניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.